ציונים נוצרים, אלה כאילו בכנסיות בארצות הברית שמאוד תומכים בישראל. אוקיי. אתה מכיר בכלל? Jews for Jesus, מה שנקרא. לא, Jews for Jesus זה משהו אחר, אבל הם נוצרים, נוצרים, לא חושבים שהם יהודים, אבל הם ציונים, הם מאוד מאוד מאמינים שזה חייב להיות... אני באדם, שיתמכו בנו. אוקיי, זהו, אז מה אתה חושב? אני חושב שזה על הכיף. למה? למה שהיא... אם הם עוזרים לי ומכירים בזה שמותר לי לחיות כאן, אני באדם. אוקיי, ואם נגיד... אם נגיד הם היו שייכים לאיזה משהו, נגיד, אנטי-מוסלמי או אנטי-קבוצה אחרת. לא, עזוב להיות אנטי. תגיד מה אתה בעד, עזוב אותך מאנטי. אז, אוקיי. שיהיו בעדי, לא שיהיו נגד אף אחד אחר. אוקיי? אוקיי, יש נוצרים ציונים בארצות הברית שמאוד תומכים בישראל. מה אתה חושב על זה? אנשים טובים מאוד, אני אוהב אותם. אוקיי. אני אוהב אותם. אז, אוקיי. כן, כן, תמשיך. אוקיי, אז השאלה הבאה זה, נגיד שהם היו נוצרים, אבל היו גם סונים מוסלמים וגם תומכים בישראל, אז מה... כאילו... מה? מה דעתך? כן, זהו, אז השאלה כאילו... גם נוצרים וגם לא אוהבים מוסלמים, אוהבים ישראל. או סונים מוסלמים אפילו, סונים. אפילו נגיד כמו הנאצים כאילו, אבל נגד מוסלמים. קודם כל, המילה לשנות לא טובה לו על אף דת. כן, בואו. זה שלב ראשון. אהבה, וואלה, אהבה מביאה אהבה, אבל... לשנות זה לא, למה כל השנאת חינם? נכון שיש באלמה על מה שמדברים, ערבים, מפוצצים, מתאבדים, כל האצבעות שוות? לא. אז כמו שיש רעים, יש טובים. What do you think of the Christians' Zionist support for Israel? I am Italian and I moved to Israel, so I can say that I can... I'm very bad in English. Okay. Whatever. No, go ahead. I can say that I am a Zionist, so again the question. No, what do you think of in the United States, and there are a lot of Christian Zionists. Okay. And they support Israel. I have a lot of friends that are Christians and they're Zionists. In Italy. In Italy. Okay. And so what do you think of that? I think it's a good thing for us, like for Israel. I think that they come here to make the situation better sometimes, not always. Now, what do you think if, along that line, if, let's say, Christian Zionists are also part of like a group that you don't agree with, let's say they were neo-Nazis or something? No, I don't think it's good for us. Okay, so it's not at all costs? No, it depends. It depends from... which ideas they come here, in here. Okay. Do you have anything... I mean, do you know anything about this? It's a big issue in the U.S., like where there's Christian... I don't know if they're fundamentalists, I don't know what they call themselves, but they are pro-Zionist, pro-Israel about everything, and they help support... They have a lot of influence in government, apparently. So they say. This is good for us, so I can't say it's bad, because in Israel... every support we got, it's going to be better for us. Yeah. In this condition, with all the war and all the stuff. But... Well, why is that good? To somebody who doesn't understand why that's good, why? Okay, there's a lot of problem in Israel, in the bottom line. So, we need every support we can. From economic and from war and all of stuff, we have help. I don't care from where it comes, but it's hard to finish the day in Israel, in the bottom line. So... we need the help. Okay, so is that for you at any cost? So let's say they're neo-Nazi. Not any cost, because neo-Nazi, it's something different. It's because of those thought people died in the Second World War, so... Okay. Not every cost. What if they were anti... Okay, so, I mean, that's an example. I don't even know if they exist, for the record. I have no idea if that exists. But let's say they're... I don't think so either. But let's say if they hate blacks or whoever, neo-Nazis, they hate Jews, they're not going to support Israel. But let's say they're anti-Islam. Listen, I grew up in my family, everyone is equal, I don't care from what they believe, so I don't support anyone who hates someone only because of his beliefs, that's it. I don't care, don't support us because I don't believe in those stuff, never, because it looks ridiculous, I think, to hate someone because of his religion, that's it. And then, wait, back to you, and then the last part of the question is, why do you think so many Christians support Israel?
Actually, I don't know. Because the Messiah come first, I'm just kidding. No, let's say that Israel is important not only for Jews, it's important also for Islamic people and also for Christian people. Because anyway, if we look only to Jerusalem, Jerusalem is the center of for male religions. So I think that in some way they feel they feel like a connection with Israel because of their religion in some ways. In other ways they see that it's a world problem, like the Middle East problem is Israel actually. So they're trying. There are some people that are going to Africa to help. Some other people say, okay, let's come to Israel and let's see what we can do. I think maybe it's I don't know. Okay, השאלה פה זה ציונים נוצרים בארצות הברית שתומכים בישראל. מה אתם חושבים על זה? לא תודה. מה? לא תודה. לא תודה? אוקיי. אתה לא יודע כלום או... לא, אני יודע. לא מעוניינים בתמיכת הזה. כי אנחנו יודעים לסדר לבד, ולא צריכים עזרה מאנשים אחרים שכל החיים, כל השנים אחורה רצו לרצוח אותנו וניסו לעבוד אותנו. אוקיי. Fair enough. אבל אם נגיד שהם נוצרים שמאוד מאוד מאמינים כאילו שהיהודים יגור כאן דווקא כאילו בגוש עציון, זה לא, והם לא מאלה, נגיד שהם אנגלוסקסים, לא מאלה שהתעללו ביהודים. השאלה עד איזה מקום זה בסופו של דבר מגיע, כאילו גם מה הסיבה לזה? שאלה טובה, זה אני לא יודע. כאילו אני גם שואלת, אני לא מבינה יותר מדי כאילו בתחום הזה, לכן קשה לי לבוא ולענות על זה. אבל זה באמת השאלה, למה אותם אנשים בכלל רוצים ללכת לעזור לנו? אוקיי, נגיד שזה מטרה שהם רוצים ש... כאילו, ההרגשה שלי, שהם רוצים שאנחנו נהיה נוצרים. להתנצר, כן. כן, זה... הם מנסים ללכת בסופו של דבר... אני לא יודע אם זה נכון, באמת אני לא יודע. לא, אבל זאת בדיוק אני יודעת. זה נכון, בתוך תוכם זה נכון ויש מכתבים ויש מסמכים על זה. שזה נכון. שזה מה שאומרים אצלם בכנסיות. הם מנסים ללכת ולקרב אותנו, להראות כאילו אהבה, לקרב אותנו, ובסופו של דבר הם הולכים לאט לאט, הם מביאים לנו גם את התורה שלהם, לקרב אותנו. אוקיי, אז להסביר, זה מה ש... טוב, יפה. למה אנחנו לא רוצים להיות נוצרים? למה... טוב לי בנשמה, למה שאני אצא משהו אחר? אוקיי. הנשמה שאני שמחה, גם שאני קצת משהו אחר. מה אתה חושב על ציונים נוצרים שתומכים בישראל? כאילו אמריקאים ה... האם זה לתכם? יש להם אינטרס מסוים שהם חושבים עליו בצורה מסוים ושרתים אותו. אני מכבד אותם. אז אין לך בעיה? יש להם אינטרס מסוים. בתור מישהו לא ציוני, אני מניע? כן, אמונה מסוימת שאומרים ש... היא לא האמונה שלי אגב. כן, אבל אומרים שהאמונה הזאת תשרת אותנו, אבל לא הקאט הזה, כאילו, לא הקבוצה הזאת, לא שייך לקבוצה. אתה נוצרי. נוצרי, כן. אבל אתה לא ציוני. לא, הוא מדבר על... אבל זה כאילו העניין שהם ציונים... לא, הוא מדבר על... אבנג'ליקלס, ויש כל מיני קבוצות של נוצרים בארצות הברית שמאוד טוב, כן, בציונות. אוקיי, זה דעה שלהם שהתלכו בהם, ש... אני חושב שכאילו כל הנוצרות כבר מזמן לא... כאילו, לא יודע, כל הזרמים של הנוצרות הם כבר די... בין אם לא תומכים או לא מתנגנים, זאת אומרת, אין כבר... אני כבר כאילו לא יודע, אני לפחות לא מרגיש מכל הזרמים של הנוצרות, לא חושב שיש עדיין זרמים, אולי ממש כאלו שאני לא מכיר, שהם באמת מתנגדים לכל דת אחרת ובמיוחד לא עובר זו ישראל, ככה נראה לי, כאילו אוהבי ישראל. כן, כן, הם ממש, כאילו, אפילו הייתי אומר יותר מיהודים המחקר. יותר קתולי מהפפיור, עד כדי כך. ואני מכיר, יש לי אבא שלי חבר טוב שהוא... כן, אוקיי, אתה לא פוגע באחרים, אתה עושה משהו לזה, אין לי בעיה. אוקיי, והשאלה לאלה שתומכים בהם, לא רק שאין לך בעיה, ואם זה היה קבוצה, נגיד של, טוב, ניאו-נאצים זה לא יהיה, אבל נגיד שנוצרים שהם נגד אסלאם, כי הם ממש שונאים מוסלמים, האם זה גם בסדר שהם... אתה מדבר על
תומכים בציונות, כאילו. אני חושב שיש כאילו סיבה להיות נגד משהו באופן כללי. כן. אפשר כאילו להיות נגד ההשלכות, נגד, כאילו, כמו שבסדר במפורסם מפורס גם מפורס, stupid is but stupid does. ולא כאילו הבן אדם, זאת אומרת, המעשה הוא טיפשי, המעשה הוא צריך להיות לא סלחני ולא סובלני ולא זה, ולא כלפי מי שעושה את זה. What do you think of Christian Zionist support for Israel? Christian Zionist. I love it. Okay, why? Somebody is, at least someone is not against us. Okay, what would happen if that same group was also, let's say, anti-Muslim or some kind of hate group as well? No, I prefer not. Mm-hmm. I prefer to see them as a bridge. Or a potential bridge, sometime, and I prefer that they will love us. They don't have to hate somebody. You know, mimul. In front of. In front. That's all. Okay. Shela, me mishu bechul. Tzionim notzrim. שתומכים בישראל. אתה, מה אתה חושב עליהם? כדאי עוד שיבואו לפה. הם לא יהודים, הם נוצרים. נו, אז מה? אוקיי. יהיה בריא, עד שאלו אותנו של פוליטיקה מה. אוקיי, אז נגיד... הם תורמים הרבה, אני מכיר אותם. כן? אז נגיד שהיה גם חלק מהם, נגיד, שהיה חלק מאיזה אנטי-מוסלמי, אנטי-משהו, אבל הם די תומכים. תביא משהו, שאלות נורמליות של כדורגל, עזור אותך, פוליטיקה, כדורגל. אני אגיד לך, זה לא שאלות שלי, הם נותנים לי אותם. תגיד להם, רק כדורגל. אין לי. הנוצרים הציונים בארצות הברית שתומכים בישראל, מה אתה חושב עליהם? אני חושב שהם חסידי אומות העולם. היהדות נותנת להם כבוד גדול לאנשים האלו. אנחנו מעריכים ומוכירים את כל אלה שעוזרים לישראל, ולא חשוב אם הוא יהודי או לא יהודי, אנחנו מורידים את הכובע, כל הכבוד להם, ואני מאמין שאלוקים ישלם להם בעד זה. אנחנו, יש לנו כבוד גדול לכל האנשים שהצילו, כל מיני אנשים בשואה, שמאוד מכירים אותם ומאוד מכבדים אותם.